ככה, אני כל כך מתרגש. זה בשבילי מעבר לחלום, כי החלום שלי זה לבנות את הארץ ולעשות, ואני נהנה מכל רגע. גדלנו באווירה שאנחנו צריכים גם לתרום למדינה, ולא רק שהמדינה תתרום לנו. ואני, למזלי הרב מאוד, כי אז עוד הייתי צעיר ולא הבנתי את המשמעויות. אבל למזלי הרב מאוד, בחרתי במקצוע שלדעתי אין שום דבר שיכול להתחרות איתו בבניית הארץ, כי זה בניית הארץ פרופר. לבנות, כבישים, מסילות, מחלפים. ערכתי דרכי הפטרולים של סוריה ולבנון, אני עשיתי את רובם. אבא שלי היה חקלאי, והוא חשב שהכי טוב שאני אהיה חקלאי, אבל אני לא רציתי. הוא ראה את הדברים שאני עושה, הוא ראה שהתרומה שלי היא הרבה יותר גדולה מאשר אם הייתי חולב פרות. הם היו מאוד גאים בזה. כשאני נוסע על כביש 531, אני כאילו נוסע בחלום. כי מה קורה? 531, עסקתי בו 30 שנה. זה היה כביש שברגע שיצאנו איתו לדרך, אז אף אחד לא האמין בכביש הזה. כולם קראו לי גרנדיוזיסט, אימפריאליסט. על מה אתה חולם בכלל? מה פתאום? שני מסלולים בכל כיוון. והיו אפילו, ועוד שלושה נתיבים, ומסילת ברזל. מה זה הדבר? גולת הכותרת של כל מה שידעתי עד היום, ורק עם הידע שהיה לי והפרספקטיבה, יכולתי להמשיך ולטפל בכביש. אני רוצה לומר משהו לצעירים. כשאתה עובד בהייטק, בגיל 40 אתה כבר זקן. כשאתה עובד בהנדסה אזרחית, כל שנה שאתה עובד, זה עוד ניסיון, ובגיל 80 יש לך ניסיון, ואתה יכול לתרום אותו דבר, או אפילו יותר, מזה שבגיל 40. אם יש לך אהבה לעבודה שלך, לאישה שלך, לסובבים אותך, אתה יכול להשיג הרבה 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 יותר. Take my hand and I'll be your guide. I'll take you places that you never find. I know something about a state of mind. I've got the dreamer in me.